Le petit chaperon rouge. Vous connaissez sûrement l'histoire, mais aucune légende n'est aussi simple qu'elle n'y paraît. נחתו היום באשקלון אחת לראשונה פוגעת ישירות בדירת מגורים. מסרבת להאמין שלא תזכה לראות שוב את בעלה האהוב רוני, שנהרג אתמול מפגיעת קסאם במכללת ספיר. צבע אדום. יממה אחרי הפגיעה הקטלנית, היא מוקפת בבני משפחה וחברים, ומתחילה להבין שהחלום על הבית החדש כבר לא יתממש. מקווים שרוני יהיה הרוג האחרון במלחמה הבלתי נפסקת בגזרה הדרומית.